שלום חברים, הפעם נדבר על טעות לוגית של אנשים ששואלים את עצמם האם אני עושה את הדבר הנכון. מה הכוונה? הרבה פעמים בן אדם מנהל את העסק שלו בצורה מסוימת, מנהל את הזוגיות בצורה מסוימת, מנהל את החיים שלו, עושה משהו מסוים, והוא שואל את עצמו האם אני בעצם מתנהל בצורה נכונה. אוקיי? ויש בזה טעות. יש בזה, לפעמים אנשים טועים בשאלה האם אני מנהל את הדברים בצורה נכונה, ונסביר את הסיפור הבא. בן אדם לדוגמה מנהל עסק בצורה מסוימת והוא נגיד לא מצליח בעסק. ואז הוא שואל את עצמו, האם אני מנהל את העסק בצורה נכונה? ואז נגיד שהמוח אומר לו, לא, אתה לא מנהל בצורה נכונה, כי עובדה, אתה לא מרוצה, אין תוצאות, אתה לא מרוצה מהתוצאות, אתה מנהל בצורה לא נכונה, נניח. ואז מה שהוא עושה, שהוא בעצם מחליף צורת ניהול, אומר, אין בעיה, מעכשיו אני אנהל את העסק בצורה אחרת. ואז בוא נניח שהוא מנהל את העסק בצורה אחרת, והוא מצליח באמת בעסק, והעסק מצליח. עכשיו שימו לב לדבר הבא, עוד פעם. הוא ניהל את העסק בצורה מסוימת, אחת, העסק נכשל. הוא מנהל את העסק בצורה אחרת, העסק מצליח. האם מכך מה שבדרך כלל קורה אצל אנשים שאומר לעצמו, אוקיי, מצאתי צורת הניהול הנכונה. אם כשניהלתי בצורה הזאת נכשלתי, וכשאני מנהל בצורה הזאת אני מצליח, מסקנה, אני מנהל את העסק בצורה הנכונה. ככה רוב האנשים חושבים. וזה כמובן טעות. למה זה טעות? אני אסביר למה זה טעות. ויש המון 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 דוגמאות לזה, ואני אסביר איפה הטעות המחשבתית פה. האם זה שקודם ניהלת העסק בצורה מסוימת, האם זאת עובדה? זו עובדה. האם זו עובדה שבתקופה שניהלת את העסק בצורה המסוימת הזאת, העסק נכשל, לא הרוויח, הפסיד? זו עובדה? זו עובדה. עד כאן זו עובדה. עובדה? עובדות לא מתווכחים. האם זה נכון שאחר כך התחלת לנהל את העסק בצורה אחרת? זה גם עובדה. עובדה. האם זה נכון שכאשר ניהלת את העסק בצורה אחרת, העסק פתאום הרוויח, והתחלת להרוויח, וזה וזה, האם זה נכון? זה נכון. עד כאן זה עובדה. אבל, זה שאתה מסיק מכך שהצורת הניהול הנוכחית היא יותר טובה מהקודמת, היא לא בהכרח נכונה. למה לא? מהרבה סיבות. קודם כל, צורת הניהול הקודמת, תיאורטית, יכול להיות שאם היית ממשיך, תיאורטית, לא בהכרח נכון, אבל תיאורטית, יכול להיות שאם היית ממשיך בצורת הניהול הזאת עוד 100 שנה, יכול להיות שפתאום היה מתברר שהיא הכי נכונה. אני לא אומר שזה בהכרח ככה, אבל לוגית זה יכול להיות ככה. זאת אומרת, יכול להיות שהשיטת ניהול שניהלת קודם, היא עובדת רק בטווח של 10 שנים. זאת אומרת, אם היית ממשיך ככה 10 שנים, זה היה עובד. זה שלא הצלחת זה כי לא התמדת בשיטת הניהול הקודמת. אבל זה לא המהות של מה שאני אומר, כי ברוב המקרים, בוא נניח שבאמת נגיד ניהלת בצורה לא נכונה. אבל מה שאתה צריך לדעת זה, שהצורת הניהול החדשה שלך, שהיא מביאה לך תוצאות טובות, מה שאתה לא יודע זה מה יקרה אם אתה תתמיד בה לאורך זמן. כי יכול להיות שאתה תתמיד בה לאורך זמן, ואז יתברר שגם היא לא הכי טובה. גם היא תגרום לך איזה נזקים, ייווצרו בעיות, תהיה איזה משהו אחר. ויכול להיות שיש שיטת ניהול אחרת, לא השיטת ניהול הקודמת, לא השיטת ניהול החדשה, אלא שיטת ניהול אחרת, משהו אחר לגמרי, שיטת ניהול שלישית, שהיא אולי יותר טובה מהקודמת ומהנוכחית שמביאה לך תוצאות טובות. זאת אומרת, קודם ניהלת בצורת ניהול ראשונה, קיבלת תוצאות רעות, עכשיו אתה מנהל בצורת ניהול אחרת, שנייה, ואתה מקבל תוצאות טובות, אבל יכול להיות ששתיהן לא אידיאליות. יכול להיות שיש צורת ניהול שלישית שהיא האידיאלית. ולכן, זה שמשהו עוזר לך לפתור בעיה, זה לא אומר שהוא האידיאל. עכשיו ניתן דוגמה, ולכן מה שצריך לעשות זה תמיד לחפש מה האמת, לבדוק מה האידיאל, מה הכי נכון וכו' וכו', ולא בטעות, חס וחלילה, חס ושלום, לא בטעות לחשוב שבגלל ששיניתי שיטת ניהול ועכשיו העסק שלי מצליח, אז זה אומר שאני בדרך הנכונה. זה ממש לא אומר שאתה בדרך הנכונה, ממש, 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 ממש לא. אני אתן דוגמה, נגיד, לגבי העסק. שוב, בן אדם, נגיד, ניהל את העסק בזה שהוא, לא יודע, עשה איזה פעולות מסוימות בעסק. אוקיי. אז הוא לא הרוויח, אז הוא מצא שיטת ניהול חדשה. הוא הלך לאיזה יועץ כלכלי שאמר לו, מה הבעיה? תיקח הלוואה בבנק. ואז הוא הלך ולקח הלוואה מהבנק, ופתאום העסק הצליח, כי יש לו עכשיו הרבה יותר תזרים, הרבה יותר דברים. אבל יכול להיות ששיטת ההלוואות הזאת תדפוק אותו בסופו של דבר. אתה לא באמת יודע מה יקרה לאורך זמן. יכול להיות שמה שנראה לך שעושה לך טוב היום, הוא ידפוק אותך מחר. ניתן דוגמה נוספת. נגיד נושא של תזונה. נגיד בן אדם, נגיד, לא יודע מה,
לא אוכל כלום. אוקיי? לא אוכל כלום ושום דבר, וזהו. ואז הוא, כל היום הוא אוכל מסטיקים. אוקיי? ואז יום אחד הוא מתעלף מבית ההכרה. ואז אומרים לו, אוקיי, מה שאתה צריך לעשות, יש לך סוכר נמוך, אתה נגיד צריך לאכול סוכר. לאכול, נגיד, לאכול סוכר, להעלות את, נגיד, רמת הסוכר בדם. ואז הוא אוכל סוכר, פתאום הוא מרגיש טוב. ואז הוא אומר לעצמו, ואז הוא עושה את זה כל פעם שרע לו, הוא אוכל סוכר, הוא מרגיש טוב עוד פעם. הוא מרגיש חלש, יש לו איזה תזונה מסוימת, צורת חיים מסוימת. הוא מרגיש חלש, ואז הוא מצא שיטה חדשה, הוא אומר, מעכשיו אני כל פעם שרע לי, אני אוכל סוכר פחממות, וזה נותן לו אנרגיה. ואז הוא אומר לעצמו, תראה, קודם הייתי בתזונה מסוימת, היה לי תוצאות רעות. עכשיו אני בתזונה חדשה, יש לי תוצאות טובות, יש לי אנרגיה, יש לי מרץ, אין לי את הבעיות שהיו לי, אז מסקנה, הגעתי אל האור, מסקנה, אני בדרך הנכונה. אבל זה לא נכון, כי מה שאתה לא יודע, זה שהדרך הזאת היא גם לא אידיאלית, כי אם אתה תתמיד ביותר מידה, אתה גם תחטוף סכרת. גם זה לא נכון. יש דרך שלישית אחרת, שהיא יותר טובה משתי הדרכים האלה. בן אדם נגיד מדמם, והוא לא עושה כלום, והוא מאבד דם. אז הוא אומר, טוב, הדרך הזאת לא טובה. אז מה הוא עושה? שם פלסטר. אז הוא אומר, פתרתי את הבעיה עם פלסטר, אני לא מדמם. אבל מה שהוא לא יודע, שזה ששמת פלסטר זה טוב זמני, אבל זה לא יכול להחזיק לאורך זמן. הרעיון הוא, בוא ניתן דוגמה נוספת. נגיד בן אדם, נגיד, היה חילוני. והחיים שלו היו לא טובים, ואז הוא חזר בתשובה, נהיה דתי. ואז הוא אומר לעצמו, תראה, עכשיו אני דתי, החיים שלי יותר טובים, מסקנה. הגעתי אל האור, הגעתי אל האושר. או להפך, בן אדם היה דתי, והחיים שלו לא היו טובים, ואז הוא חזר בשאלה, והחיים שלו נהיו יותר טובים. אז הוא אומר לעצמו, תראה, פעם החיים שלי רעים. עכשיו החיים שלי יותר טובים, מסקנה, הגעתי אל האור. אבל זה לא נכון. יכול להיות שפעם החיים שלך היו רעים. ויכול להיות תאורטית שאם היית מתמיד בהם, אולי הם היו טובים. יכול להיות, אבל זה לא מה שמשנה עכשיו. מה שמשנה עכשיו זה שזה שכרגע יותר טוב לך מפעם, זה לא אומר שאתה בדרך הנכונה. יכול להיות שבעוד שנה, שנתיים, שלוש, 10 שנים, 20 שנה, לא יודע מה, תגלה שגם הדרך הזאת לא נכונה. מאיפה אתה יודע? בן אדם יש לו מניה מסוימת. הוא מחזיק אותה המון המון זמן, והיא יורדת, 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 יורדת. אז הוא מוכר אותה, והוא קונה מניה אחרת, והמניה עולה. אז הוא אומר לעצמו, תראה, המניה הזאת הייתה רעה, המניה הזאת טובה. אבל זה לא בכך נכון, כי המניה הזאת יכול להיות שאם היית ממשיך להחזיק אותה, הייתה עולה המון. והמניה הזאת, שעכשיו היא עולה המון, יכול להיות שמחר, שהיא תרד מחר, היא תפסיד לך את הכל. אתה לא באמת יודע. אני אתן דוגמה נוספת. בן אדם, נגיד, הוא בחיים שלו דברים מציקים לו. ואז הוא משנה חשיבה, הוא אומר לעצמו, הוא מצליח למצוא דרך לחשוב ששום דבר לא משנה, ושום דבר לא משנה, והכל אחד, והכל אהבה, והכל הרמוניה, והכל משהו. ואז החיים שלו יותר נחמדים. פחות רע לו, הוא פחות לחוץ, וזה אומר, וואו, גיליתי טוב, הגעתי להערה רוחנית. למה הוא חושב שהוא הגיע להערה רוחנית? כלומר, תראה, קודם חשבתי ככה החיים שלי היו מלאי סבל. עכשיו אני חושב ככה החיים שלי מלאי אושר, מסקנה. הגעתי להערה רוחנית, בוא נתחיל למכור כבר, בוא נהפוך את עצמי לגורו, נתחיל ללמד אחרים. אבל מה שהוא לא יודע, שגם מה שהוא גילה עכשיו, גם זה לא בהכרח נכון. יכול להיות שמחר הוא יגלה שגם הדרך החדשה שלו, גם היא לוקה בחסר. יש לה אולי חסרונות אפילו יותר גדולים. אתה לא באמת יודע. כי אין לך את התמונה המלאה. ולמרות שאתה בטוח שיש לך את התמונה המלאה, גם אתמול היית בטוח שיש לך את התמונה המלאה. וגם זה שאתה בטוח שיש לך את התמונה המלאה, זה לא אומר. אתה לא רואה את כל הפרספקטיבה, את כל התמונה המלאה. אתה לא אלוהים, אתה אלוהים. אתה בראת את העולם, אתה מבין הכל, אתה לא מבין הכל. לכן יכול להיות שאתה טועה. פעם היית שמאלן, והיום אתה ימני, ואת אומרת איזה מפגר הייתי פעם. נכון, יכול להיות, אבל אולי גם עכשיו אתה מפגר, ואתה רק עוד לא יודע את זה. ניסינו לעשות שלום עם הערבים, לא הצליח. אמרנו, יאללה, בוא נעשה מלחמה. או, דרך טובה. אבל אולי גם זה לא הצליח. אתה לא יודע מה האמת. אולי היית צריך להתעקש על השלום. אין בעז. ניסינו לעשות מלחמה, לא הצליח. אין בעז. בוא נעשה שלום. אבל זה קטע, אבל יכול להיות שהשלום הזה ידפוק אותך בטווח הרחוק, ויכול להיות שהפתרון הנכון היה לעשות מלחמה יותר חזקה. לכן, מה המסר? המסר הוא, כאשר משהו עושה לכם טוב, זה לא אומר שהוא באמת טוב. זה אומר שקודם הייתה לך בעיה. כרגע שינית משהו בהתנהגות ואתה מרגיש יותר טוב, זה עובדה. אבל האם זה אומר שהדרך שאתה צועד בה כרגע היא הדרך האידיאלית? נתן דוגמה נוספת, נגיד זוג, רבים ביניהם. ואז הם מצאו פתרון. כל אחד עכשיו עסוק בדברים שלו. ואז הם לא רבים, אומרים, מצאנו פתרון. אבל מה שהם לא יודעים, שיכול להיות שאם כל אחד עסוק בדברים שלו, אז זה יגרום להם עוד יותר מחר להיפרד ולהתגרש ולריב. זה שמשהו עושה לך טוב היום, זה לא אומר שהוא באמת טוב.
זה אומר שהוא כרגע נראה לך שעושה לך טוב ביחס לאתמול. בקיצור, המסר הוא, גם כשמשהו עושה לך טוב, תמשיך לחקור למה הוא עושה לי טוב, האם הוא באמת טוב, האם זה באמת נכון. להמשיך לחקור, לא להגיד, אם זה עושה לי טוב, אז זה הכי טוב. מידע נוסף, אפשר להיכנס לאתר, לכתוב איך לדעת אם משהו באמת טוב, השקעה לטווח רחוק, השקעה לטווח קצר, איך לדעת שמשהו טוב, איך לדעת שאני בדרך הנכונה, מהי הדרך הנכונה, לראות את התמונה המלאה, כל מה שעולה בדעתכם ולקבל מידע נוספה, שיהיה בהצלחה.